רואים שאחד העניינים הכי מטורפים של מצרים, כל הבן הילוידו היועלת השחרור. למה זה? זה בגלל ים נילוס היה עבודה זרה של מצרים. לא רק להרוג את הילדים, אבל להכניס אותם בעבודה זרה של מצרים. שהתענוגים, הטייביס, יהיה טייביס של עבודה זרה. פתאום יחבד, האמא של מרים ואהרן הכהן, היא בריונה ונולד להם משיח של ישראל. כל הבית העיר מהנשמה שלו. הוא נולד מקודם הזמן והשאירה את הילד עד 9 חודשים. אחרי זה עקבו אחריה, היא שמה אותו בתיבה, כזה תיבה, ו שם אותו בסוף הירדן. למה בסוף הירדן? למה לא באמצע? למה בשפת הירדן? בגלל אסור. אסור לקבל איזה תענוג מעבודה זרה. אסור. אז מויש רבינו יהיה לו הנאה, או האמא של מויש רבינו יהיה להם הנאה מעבודה זרה, אי אפשר? אבל מיד שבאה בת פרעה, שהיא באה לחוץ את עצמה מעבודה זרה, וביטל את ים נילוס, עכשיו התיבה נכנסה בתוך היור. בגלל זה לא עבודה זרה עוד. אז מה קרה באותו זמן? הגזירה של כל הבן הילויד, הילויד השחרור, נגמר הגזירה. גם השיעון של ישראל כבר נזרק לאיור. אוקיי. אז מה קרה אחרי זה? משה רבנו נתגדל. וראה מצרי הורג. מצרי מכה יהודי. הוא הורג אותו, רק קודם הסתכל למרחוק, לראות אם יהיה לו איזה יהיה לו איזה גר שיוצא ממנו, ולא ראה. אחרי זה בא את יום ומיים אחרי זה, משה רבנו רואה שני יהודים
יש להם סכסוך ביניהם, ואחד מרים את היד, משה רבנו קורא לו, רשע, למה סקרי אחה? רק הרים את היד, לא היכה את השני, הרמת היד זה כבר רשע. ויירא ויאמר אחי נדע הדבר. מה קרה? ויצילנו מחרב פרעה. החרב לא שלטה בהצבא שלו. הוא בא לבאר, הוא יודע שהבאר זה התחלת הנישואין. אצל יעקב זה הבאר. אצל יצחק זה היה באר. אז הוא עשה את זה גם כן. אחרי זה, הוא עזר להם, והוא מתחתן עם אחד מהם. ישראל נתן לו. אחרי זה, הוא גר אצלם, והוא קיבל אישור, והוא אמר שהוא יבקש אישור לצאת, אבל בזמן הזה הוא יהיה שם, והוא רואה את צאן ישרו, קהין מדיון. מה הבעיה של קהין מדיון? למה קהין מדיון? הוא רואה את צאן יתרו, מה זה קהין מדיון? הוא קרבה אותם לקדושת הצאן. הקדוש ברוך הוא רואה את זה, אמר, הוא הבן אדם שינהג את בני ישראל. אז הוא אמר לישראל, הוא צריך ללכת למצרים. מה הוא עשה כשהגיע למצרים? הוא החזיק את האמונה לבני ישראל. למה? בגלל קודם כל הוא ביטל הגזירה של כל הבן הילודיות השחרור. הוא ביטל בגלל לא התבטלה כל העבד הזורה של נילוס. ואחרי זה הם צריכים להרים את הראש לשמיים. הוא צריך להחדיר בהם את האמונה בקדוש ברוך הוא שהוא יוציא את בני ישראל ממצרים. מה קרה להם? כל זמן שיעקב חי, שהם ראו הליקוט שהיו בארץ ישראל, אז אפילו שהם מצרים הם יכולים לדמיין את הראייה בליקוט, וגם כל השבטים, אחרי זה שכולם עזבו, רחמנא ליצלן, התחיל השיבוד, אז לא היה, החבר'ה לא היו בארץ ישראל. כל אז בני ישראל לא היו בארץ ישראל. היה להם אמונה במקיפין. בני ישראל מאמינים בני מאמינים. זה במקיפין, כמו גנב שבא במחתרת, והוא מתפלל לקדוש ברוך שיצליח לגנוב. זה אמונה בהקיף. אם הוא היה מאמין בפנימיות, הוא לא היה גונב בכתחילה. אוקיי? אז מה קרה? הוא הכניס אמונה בפנימיות. אחרי שהם עזבו, עכשיו זה בידיעה. אנחנו יודעים משהו על הקדוש ברוך הוא. אז היה צריך להחדיר אמונה. זה אותו דבר בזמן הזה. בזמן התפילה אנחנו נמצאים באופן של ראייה בליקוט.
שמע זה עשו מורים עיניכם ראו. 18 בביטל גמור. עכשיו אין לנו, אין לנו יכולים לראות ושתחוות לפניך. בגלל הביטל שלנו זה לא ביטל גמור. רק ב, רק ב, בארץ ישראל, בבית המקדש השלישי. רק בארץ ישראל, שיש ראייה בליכוס, יש ביטל לליכוס. אוקיי. ויש ביטול הקדוש ברוך הוא, וראייה בליכות. אחרי זה שהולכים בית הכנסת, בית המדרש, כבר צריכים להחזיק את האמונה שהיה בתפילה, אז זה קצת ירידה, אבל אחרי זה הולכים לעבודה בעולם. אנשים חושבים שבעל הבית הוא הפנסה שלי. כמו מצרים, נילוס זה הקודש ברוך הוא. הבעל הבית שלי זה הקודש ברוך הוא גם כן. אנחנו צריכים לדעת שהפנסה באה מהקודש ברוך הוא. זה לא כחי ועצם יד יעשה יהיה השכר אל הזה. בארץ ישראל זה אין יעבר לקח בו מראש, אין יעבר לקח בו מראש השונה ועד אחס השונה. אז אנחנו הולכים בירידה עד ירידה. אנחנו צריכים כל פעם לזכור את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא המפרנס אותנו. לא מקבלים יותר מהדין ומשפט בראש השנה, ולא פחות. וידי התפילה שלנו יכולים לשנות גם כן, יהיה לטוב בעזרת השם. אבל עבודה שלנו זה ראי אמונו, המשה בן שבדרנו ממשיך אמונה בפנימיות. שלא יהיה באופן של מעקיף. אנחנו לא סומכים את על הבעל בית שהוא ייתן לנו פנסה. ולא סומכים על בן אדם שהוא ייתן לך פנסה, זה בא מהקדוש ברוך הוא. כמו נביא שצריך, שאומר נבואה ומקשר לגשמיות, זה ייכנס בגשמיות. זה אותו דבר אצלנו. הפנסה זה הכלי, העבודה זה הכלי לברכת הוואי שהיא תעשיר. אנחנו רק צריכים לעשות את הכלי. וזה עניין. אף פעם לא תשכח הקדוש ברוך הוא בעולמך. אנחנו צריכים לגלות את משה רבינו שבדור. משה רבינו בנפשוי. כדי לצאת מהגלות הפרטי הזה. המשה בן שביטל כל העיר את השיחו. הוא ביטל את אבי דזורו, הוא ביטל פארוי. הוא נותן לך כוח. היחידה שבנפש נותן לך כוח לגלות את היחידה הכללית, המשיח צדקנו, שבעזר השם זה יביא את הגולה האמיתית והשלימה, שיהיה ולא אוכל בוס יחתב כפי הווי דיבר, יחי עדיננו, מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד, יחי עדיננו, מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד, יחי עדיננו, מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד.